אבל זהו, אנחנו שעה חדשה, הנה צבי, בוקר טוב שיהיה לך מיכאל, בונז'ור, בונז'ורנה, מרסי בוקו. אחלה. צביקה יחזקאלי, שלום, בוקר טוב. שלום, בוקר טוב שרון, שבוע טוב. שבוע טוב, מה שלומך? ברוך השם, בסדר, כן. סביר. תגיד, ברור לנו שכאן זה אירוע גדול, כלומר, אנחנו מסתכלים על זה כמשברון פוליטי שנפטר תוך רגע, אבל יש כאן דינמיקה שהקואליציה הזאת מצטיינת בה, של חקים מכל מיני מקומות, כולל המשותפת, שמרגישים שזה הרגע, איך אומרים, לחטוף ככל יכולתך, והם עושים את זה בעקביות ובהצלחה גדולה, צריך להגיד. כן, וזה גם אולי, הייתי אומר, לא חטוף ככל יכולתך, זה ברמה הפוליטית. אני מסתכל על זה יותר מרמה של נרטיב, של סיפור. תסתכל, שרון, איך קובעים ואיך מספרים סיפור שקרה לפני שנה, שומר החומות. וזה מאוד מאוד חשוב, אני חוזר לזה. כי בעצם, אם אתה עכשיו נותן עכשיו תקציב לאיזה כפיש, או שאתה נותן תקציב לאיזה איזה פרויקט כדי להשתיק פוליטית, או שאתה מתייחס, נאמר, אמרה חברת הכנסת זועבי, שהרמדאן הזה היה נורא. לנו היה יותר נורא, לצערנו. אבל אם אתה, ובסופו של דבר ייכתב שהדבר הזה קרה, ועוד כמה שנים יפתחו עיתונים, ויראו שחברת כנסת התפטרה בגלל שהיה רמדאן נורא, אז מה שנאמר הוא זה שיקבע. ואם עכשיו יש הפגנות, כמו הפגנה שהייתה באום אל-פחם שאותי, זה זהה. ממש זה זהה, שרון. שבאום אל-פחם, כי אום אל-פחם, עיר ואם במדינת ישראל, ממש ככה, זו עיר במדינת ישראל. שם צועקים אזרחים שיש להם תעודה כחולה, שהם עובדים בתוך מדינת ישראל, עומדים, קוראים לי מוחמד, שהם אומרים שם עכשיו של מוחמד דף, הם אומרים, חוט אסף כבל אסף נחנת רג'ל מתחמד דף, זה קריאות שבעזה אפילו כמעט אין... מתי זה קרה ההפגנה הזאת, צביקה? זה קרה ביום חמישי שעבר. הפגנה באום אל-פחם, אני אשלח לך את הסרטון, אום אל-פחם קוראים קריאות בזכות מוחמד דף. מה אני אמור להבין מזה? ושוב, ההפגנה הזו הייתה לציון שנה לשומר החומות, מה שאתה, אני ועוד אחרים מציינים כסוג של פרעות וכו'. ושוב, אם יחזור היסטוריון בעוד שנה לפרוטוקולים של שומר החומות, הוא ימצא אפילו אמירה של המפכ"ל שזה טרור משני הצדדים, ולא נדע מה היה פה. אתה יודע שכל העיוורון וכל הקושי, וכל הקושי גם לפעול בהמשך, זה לשאול מה היה פה. מה היה פה בשומר החומות? מה זה היה? אינתיפאדת בן גביר? זה היה טרור משני הצדדים? זה היה פרעות? אני טוען שזו הייתה מלחמת עצמאות, שאנחנו אפשרנו אותה, שחלקים בתוך ערביי ישראל קמו עלינו, וזה ממשיך עד היום. תראה את הכבישים, ותראה את היחס, ותראה את הסרטונים בטיק טוק, ותראה את הקריאות ברכבת הקלה. פה אנחנו נופלים בקטע הזה של להבין מה קרה. מאיפה כאן. זה בא? הביטחון, התעוזה, החוצפה הזאת, מעבר להנהגה החלשה שמאפשרת את זה באופן כזה, אבל דווקא היית אומר, או יש כאלה שאומרים דווקא הכניסה של רעם הייתה אמורה לייצר את ההפך. אתה רואה כאן בדיוק הפוך, כמעט. כאילו, אני אגיד לך, תראה, זה לא יהיה נכון להאשים ממשלה כזו או אחרת, אני אגיד לך למה. כאילו, תהליכי עומק ושורש שקרו הרבה שנים, אלא מה? אתה בשנה האחרונה קוצר את כל, מה שנקרא, את כל העגבניות הרקובות מושלכות לעבריך. אבל באמת התוצאה של הרבה שנים. בוא נאמר ככה, אני לא חושב שבשנה האחרונה אנשים באום אל-פחם התחילו לחשוב שמוחמד דף הוא האיש שלהם. אני יודע תמיד שזה היה איפשהו בחלק מהאנשים כמובן. אני חושב שחלק ניכר מערבי ישראל מובלים. תשמע, כבר עמדנו ב-2003 על גג באום אל-פחם, שהיה איזשהו אירוע גדול שאני לא זוכר, ושנינו שידרנו לערוץ 10, ואני זוכר את זה היטב, וכבר אז זה היה, אבל פתאום התעוזה הזאת לצאת ולהגיד את זה ככה בקולי קולות לא היה כזה. אז שאלה מה קרה עם איך אתה בכל זאת קושר את המצב הפוליטי שכנראה שהתלות באצבעות האלה גורם לאנשים להרגיש ביטחון. לתרגם את זה לזה, אנחנו עכשיו יכולים לעשות מה שאנחנו רוצים פה. נכון, תראה, אז אני אסביר לך, אני אראה לך, אני אומר לך איך אני קושר את זה ואיך אני מפרש את זה. בסופו של דבר, כל הפעולה של חברה מתנגדת, מה זה חברה מתנגדת? חברה שבעצם בבטן היא שומרת איזה סוג של רעיון, ומבינה שיש תנאים בחיים שאי אפשר לקחת את הכל ולאט לאט פורע הכל. ואז היא רואה שזה מתאפשר, לדוגמה, אם בית משפט משחרר פורע שהיה בפרעות שומר החומות, הוא מבין מזה שזה אפשרי. אם שוטר לא עוצר אותי על הכביש, אתה יודע כמה חברים שלי מספרים לי על כך שבאמצע כבישים בתוך ישראל, לא בנגב, לא ודי ערה, פה בארץ, אתה מקבל איזה ניגוח, איזה התלמדות וכו'. למה? כי זה אפשר. ואת פרצר שוטר, הוא אומר לך, חביבי לך אין טס, וזה עושה לך את העניינים. בסופו של דבר, הכל נולד כתוצאה מאפשור.
אתה, במערכת המשפט והחוק והאכיפה וכו', מאפשר איזה סוג של יחס שמובן בצד השני כאפשר להתקדם עוד צעד בתעוזה. אתה קורא לזה תעוזה, אני לא קוראים לזה שום תעוזה, הם פשוט מתקדמים הלאה בהוצאת הבטן החוצה במה שמרגישים הבטן למעשים. וזה אפשר, אם אני יכול בטיקטוק לצעוק הלאה או אכבר להפחיד נושאים יהודים, אני יכול לעשות לטיקטוק ליהודי כאילו כי אני שוחט אותו או כל מיני דברים כאלה, וזה אפשר ולא עוצרים אותי, אז למה לא להמשיך? תגיד, חוץ מלהתחזק ולהתפלל, איך אפשר להזריר את הגלגל לאחור ולהחזיר כאן את הגאווה היהודית ואת הכבוד הלאומי שככה בשנה האחרונה קורסם באופן דרמטי? נכון, נכון. אז קודם כל, ואנחנו מדברים אחרי יום העצמאות, שאתה ראית את הורדת הדגלים וכו', ובכלל, עוד מילה על הדגל שנייה, אני אענה לשאלה שלך. דגל, אשף, צריך לקבל פה החלטה מה עושים איתו. אבל אני אגיד לך דבר אחד, וזה עניין של פוליטיקה, אבל אני אגיד לך מה דגל אשף מסמן. דגל אשף מסמן את זה שלי ולך אין מקום פה. דגל אשף זה לא שתי מדינות לשני עמים. דגל אשף זה דגל שנקבע באמנת אשף, שבעצם אין בעצם מקום לקיום למדינת ישראל, אין הכרה. דגל אשף זה בעצם מכחיש את הדגל שלי, שצריך לעשות על זה דיון, צריך לשאול. תראה, אף אחד לא שואל, מה הדגל הזה אומר? הוא מונף באוניברסיטת תל אביב, הוא מונף בכל מיני מקומות, הוא מונף בכל מקום, כי אתה מאפשר את זה. עכשיו, אני לא אומר, תקבל החלטה עכשיו לא להניף את הדגל. בוא נלמד את זה. מה הדגל הזה אומר? מה הוא אומר? מה אומר מי שמניף אותו? אף אחד לא עושה את העבודה הזו. עכשיו, לשאלה שלך, איך מחזירים אחור הגלגל? אין להחזיר אחור הגלגל. אתה צריך להתגלגל עם הגלגל הזה, ולהבין מה עומד נגדך. עכשיו, ככל שאתה לא מתיימת עם זה, אתה תקבל את זה עוד ועוד ועוד. אתה תקבל את זה עוד הלאה. מתי נתעורר? אני לא יודע. אבל אני יודע דבר אחד. אנחנו ישנים. כשאני אומר אנחנו, אני מדבר על מדינה, תקשורת, צבא, ואכיפה, ופרקליטות וכולם. ואם אתה, נאמר, מבטל תרגיל בוואדי ערה, ואתה אומר לראש העיר, אני ביטלתי את התרגיל, לפחות תגיד לו, תשמע, אני עדיין שומע את הזכות לעשות את זה. אל תראה כפרייר. אנחנו נראים כלא צודקים. בזה שאנחנו מאפשרים להניף דגל אחר, אנחנו בעצם אומרים להם, תשמעו, זה שלכם, פחות שלנו. איפה זה מתחיל, שרון? זה מתחיל בעבודה של כל אחד מאיתנו על עצמו. לשאול את עצמו, למה הגענו לפה? יש פה מלחמה על הבית, ולהבין שאין מה לעשות, מלחמת העצמות לא נגמרה. אם צפה לעצמך שנגמרה, הפסדת. אם תגשים שבפניך מלחמה לא כל כך רצינית ואפשרית, אתה יכול לעשות את זה, לא יחזיר גלגל אחורה, ליצור גלגל יותר. תראה אבל את השקר, איך הוא הפך להיות לגיטימי. כשהיא כותבת במכתב, חברת הכנסת זועבי, שהיא עושה את זה בגלל אל-אקצה ובגלל הרמדאן היום שהיה, אז זה בדיוק לספר את הסיפור ההפוך. זאת אומרת, התוקף זה שכאן הסתובב עם גרזנים וסכינים והתחמש בתוך הר הבית וביצע פרעות ורצח כאן 19 יהודים רק בשל היותם יהודים בגל טרור, פתאום במכתב שלה זה בדיוק הפוך. רמדאן קשה, נכון? הבנת? וזה מתקבע כאילו עכשיו לפיד וכל החבורה הלוזרית הזאת רצים להגיד לה לא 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 בואי בסדר סליחה מה שקרה. זאת אומרת עצם ניהול המסע ומתן יחד איתה, זה גם על הידיים של שקד ושלך אורבך ושלך מי עוד שמה ושלך קרה ושל כולכם, זה שעכשיו אתם למרות המכתב המסית שלה שהוא רצוף שקרים ועיוותים של מה שקרה באמת כאן, הפוך לגמרי כחלק מהניסיון והרצון לדחוף עוד חזק את הרגל על הגז ולמנף את מה שקרה ולהמשיך את זה ולהציס את זה, אתם באים עם דגל לבן כדי לשמוע עכשיו מה הדרישות שלה אחרי שהיא ככה משקרת וכותבת את הסיפור הפוך. זה הסיפור, צביקה גם. נכון, כן, אבל אחי, אתה יודע מה הכי קשה לי בסיפורים האלה? כי באמת, תראה, אני מתבונן וחי את הערבים כבר 30 שנה, ואתה יודע שאני חי שם ונמצא שם והכל. כואב לי שכל זה נפל לעניין פוליטי. הרי באמת, באמת, המכתב הזה היה אמור להדליק מנורה לכל ישראלי שראה שם פיגועים. למה זה לא נעשה? בגלל פוליטיקה. אגב, גם הרבה דברים בעבר לא נעשו בגלל פוליטיקה. כמו לדוגמה, לבדוק ספרי לימוד, לבדוק את הדברים מהשורש, למה לתת לראאד סלאח לנהל את העניינים ולא לאנשים אחרים שהם מאמינים, אגב, אני מאמין שיש המון המון חלקים בערביי ישראל שלא מיוצגים בהנהגה שלהם, שמאמינים בדו-קיום ומניפים את הדגל שלנו ומכירים במדינה הזו, להם אנחנו לא נותנים כוח. למה לא עשינו את זה? כי אנחנו הפלנו את כל הדיון הזה לוויכוח פוליטי. וזה כל הכאב. ועכשיו, הערבים והישראלים אומרים, רגע, אתם רוצים פוליטיקה? תפדל, אני אתן לכם. הנה מנסור עבאס, הנה רשימה חדשה. תראה את ההנהגה, הנהגת ערביי ישראל של איימן עודה ואחמד טיבי. במשך שנים, שנים, הם אמרו דבר אחד לערביי ישראל, אנחנו לא שייכים, תמיד תתנגד. פעם אחת הם אמרו דבר טוב על המדינה, כל הזמן מבזים את המדינה, התרגלו לזה. בסוף אתה קוצר את הסופה הזו, בגלל שאתה אפשרת את זה פוליטית. זה מתחיל בפוליטיקה, כי אתה מקבל תהליכים, וזה בעצם התפקיד שלנו. את
בתוך כאלה שאומרים, חבר'ה, ערבים ישראלים צפדל, ובאתם במלחמת העצמאות צפדל, יש לכם תעודת כחולה, אתם חיים איתנו, קחו את כל הזכויות, יש חובות בבית הזה. אף אחד לא אמר להם את זה. לאורך כל השנים, תמיד החליקו על ההסתה, והחליקו על הזה, ועל המכתבים ועל זה. למה לא לברר את זה? לברר במקומות של הדגל, מה חלומותיהם, לבוא לעשות את זה. ועכשיו, שהכל מתפוצץ, זה הזמן. עכשיו, הפוליטיקה מחליקה את זה בגלל שהיא פוליטיקה. אנחנו, אנשי תקשורת, צריכים לבוא ולהגיד, חבר'ה, זה לא ימין שמאל, זה הקיום שלנו פה. עכשיו, אני מתן ניתק את זה היום. עוד שנה, זה דברים כתוב על הקיר, עוד כמה שנים, הקיר ייפול, וכבר לא תהיה בריאה לילדים שלנו, לצאת תולות מלחמת עצמאות. אז מה אנחנו באים ואומרים פה? שימו לב לשיח, שימו לב לשפה, אין לי טענות אליהם, יש לי טענות אלינו. מי שמאפשר את זה, הוא זה שצריך לטפל בזה. ועכשיו צריך לטפל בזה, אבל אתה יודע, אם השר לביטחון פנים שלך אומר על הפיגוע שהמורה מזרח ירושלים אומר, הוא זרוע פוליטית של חמאס, אז הוא לא יודע מה זה, מה זה חמאס. על מה, על מה? על הפיגוע של אבו שחדם, המורה הזה ממזרח ירושלים שרצח את אותו עולה חדש מדרום אפריקה, מדריך בכותל, שרצח אותו בסמטאות העיר העתיקה. הוא אמר, הוא זרוע פוליטית. איזה זרוע פוליטית יש בחמאס, אחי? אני לא מכיר את הזרוע הזו. חמאס זה זרוע אחת, אנחנו נשמע מוחמד דף. עכשיו, אם הוא אומר את זה, אז מה אתה רוצה? השר לביטחון פנים, אתה מבין? זה להתחיל להכיר את המציאות מהיסוד שלה, מאלף בית. כמה זה מתסכל, אבל איך האנשים האלה שחיים פה כל כך הרבה שנים, התעסקו, היו... אתה יודע, יש להם רקע ורקורד והכל, אתה אומר, לפחות תבינו את האלף בית של האירוע. כן, כי יצא להם מהדיסקט מהמוח העניין של המלחמה. אני רואה חיילים, אני פוגש פלוגות של חיילים מסתובבים, אני גר בשטחים, אני אומר להם, מה, הוא נגמר המלחמה, אנחנו רק פה להכיל את העניינים. מי שמספר לעצמו אחרי הקר שנגמרה המלחמה, הוא לא מבין שמפעילים עליו מלחמה באופנים אחרים, שקטים ותודעתיים ותקשורתיים ולפעמים גם אלימים, והוא לא מבין שיש מלחמה. אם נבין שיש מלחמה, אז נגיד, רגע, המורה הזה עם זכר ירושלים, למה אני לוקח את התוקמה שלו? הוא התחיל את האינטיפאדה הזו, שרון, זה היה פיגוע שהדליק, שהתחיל את הכל. כן. זה היה פיגוע כבר לפני רמדאן. הוא קיבל מזכורת ממשרד החינוך. הילדים שלו בכיתה אמרו שמעריצים אותו. לא עשית כלום בהקשר הזה. בבית ספר שמקבל אימון ממשרד החינוך, נפלת, נתת אישור לכל הפרץ הזו של הפיגועים אחר כך. כי בסופו של דבר, הם פועלים על האישור שלך. לא תאפשר, לא יקרה, תאפשר, יקרה. תגיד מילה אחת על המינוף של האירוע מבחינתם של הלוויית שירין, הכתבת של אל-ג'זירה, שמוטי קדר קרא לו כאן ג'יהאד תקשורתי. אגב, אתה מסכים לה? אני הייתי הולך יותר על, כן, זה פיגוע תקשורתי, צפוי. לא, שעצם השידורים של אל-ג'זירה, שאתה מכיר אותם היטב. ברור, אבל אל-ג'זירה עושה תמיד ג'יהאד תקשורתי עלינו, שרון, ואני חושב שאל-ג'זירה תמיד בג'יהאד תקשורתי. הפעם נפל לה משהו מאוד מאוד חזק ליד. ששירין אבו עקלה, ש-30 שנה, ואני מכיר את הסיכור שלה, אני פגשתי אותה בלשכת ערפאת ב-97, שהייתי מחכה שם בתור גלצניק. מה אתה באמת יכול להגיד על הסיכור שלה, שאנחנו לא יודעים? סיכור פלסטיני פאר אקסלנס לתוך הסוגיה הפלסטינית, שאפילו לא משתף פעולה רק עם פתח. היא משהו בין פתח לחמאס, היא באמצע, זאת אומרת, היא בעצם בעמדה שלדעתי בשידורים שלה אף פעם לא הכירה במדינת ישראל. זה בעצם הקו הפלסטיני היום, אף פעם לא מכיר במדינת ישראל. היא אמרה לי שהיא הריצה את הערפאת, ששאלתי אותה למה הם מעטירים את הערפאת. היא אמרה, אנחנו מעריצים אותו, הוא גיבור מבחינתנו. איך היא קינתה את הטרור הערבי כלפינו? אף פעם לא היה. אם היה פיגוע בתוך ישראל, זה פעולת התאבדות, זה לא... מה, הייתה אומרת עמליה או מה? עמליה אינתיחריה, אבל לא אסתישדיה, ובמקומות מסוימים כן אסתישדיה, בוא נאמר ככה. בשורה תחתונה, כל השידורים של אל-ג'זירה הם מעודדים פיגועים והם תומכי הסתה, חד וחלק, אני אומר לך את זה. מעודדים פיגועים. זאת אומרת, מי שמזיל דמעה ואומר, איך אתם, אין לכם מצפון, מדובר בעיתונאית קולגה וזה, מה אתה אומר לו? מה פתאום? זה לא עיתונאות כמו שאני ואתה עיתונאים, חברים. מה קורה לכם? שירין אבו עקלה זה עיתונאית תומכת מאבק. גם ערפאת אמר לי פעם, שאתה בא לסקר אותי, אני לוקח בהבנה שאתה תומך בשלום, אתה תומך בי, אין, זה לא עיתונות חופשית, זה עיתונות מוכוונת. והעיתונות הזו מוכוונת שיש כיבוש בגבולות 67, אז ב-48 נדבר אחר כך. הם לא מכירים גם ב-48. כל הכתבים שלהם, וגם התיישתה... ומבחינתם הטרור לגיטימי מבחינת המוזיקה של הערוץ, כלומר... תמיד, זה קורה בגלל ישראל, תמיד. אין מה לעשות, זה 20-30 שנה, זה פניית נרטיב. וג'זירה עושה לישראל, אני חושב שג'זירה שנכנסה לה... אגב, שירין התחילה מההתחלה של ג'זירה, נכנסו לשטחים. שרולית בלעומרי, המנהל למשרד, ועוד לה המון המון כתבים. הם בעצם
ניצחו את כל הסיפור ההתמסכנות של הפלסטינים, של הכיבוש, ישראל הורגת וכולי בתוך חומת מגן ובתוך כל המלחמות, ובסופו של דבר הם קיבלו את הנרטיב, בוודאי. האם זה האמת? רחוק לגמרי מהאמת. שאל אותם, הם עושים עבודה עיתונאית כפי שנראה להם בתור עיתונאים הערבים, שנאמנים לסוגיה הפלסטינית. ושיעשו, תפדל מה שיעשו. אבל אתה נותן להם תעודות לעם, האם לא משטרים את הנטל? איפה לא נותנים להם תעודות לעם במרכאות בעולם? אני מבין בסעודיה, במצרים. במצרים וסעודיה אין אל-ג'זירה, ברור. אין אל-ג'זירה, נקודה. מה פתאום? מה פתאום? אל-ג'זירה הפיל את השלטון במצרים, אחי. כמו שבמצרים האחים המוסלמים לא לגיטימיים, פה הם השלטון. אתה חושב שבמצרים מישהו יכול להגיד, בוא, אנחנו נשמע מלחמת דף? וסיסי רואה בזה איום בשלטון. אנחנו מדינה שהיא דמוקרטית ומאפשרת, ואנחנו... כמה השתתפו שם באירוע הזה באום אל-פחם, שראיתי את התמונות, אגב? אני אשלח לך את הסרטון ואתה תראה, זה מאות, ואולי גם כמה אנשים היחידים. טוב. תבין, זה קריאת השכמה הכי יקר. תגיד, מה היית שואל את אבתיסאם מראען, חברת הכנסת, אם עכשיו היית במקומי? אפרופו כל שיחתנו. איך היא מרגישה, בתור אזרחית ישראלית, שבאום אל-פחם קוראים קריאות בזכות מוחמד דף? עכשיו, רגע, בוא נפרש שוב. בוא נהיה טיפה חוקרים ופחות עכשיו בשיח הפוליטי. מה דגל אש"ף אומר בעולם? מה אנשי מוחמד דף, שאני אומר שאני איש מוחמד דף, מה זה אומר? מה זה אומר שבירושלים מניפים דגלי של איז א-דין אל-קסאם? חבר'ה, איז א-דין אל-קסאם זה אלו שעשו את הפיגועים הנוראים ביותר באוטובוסים. זה המהנדס, זה העבאס א-סייד של פיגוע פארק, מלון פארק. חבר'ה, מה זה אומר? איך היא מרגישה בתור אזרחית שבאום אל-פחם אומרים תודה למוחמד דף? ומניפים דגל אש"ף, מה דגל אש"ף אומר? האם דגל אש"ף נותן לי קיום או לא? סתם, זה שאלות מחקריות שמאוד כדאי לרדת לשורש כדי להבין אחר כך למה אנחנו במציאות הזאת. צבי יחזקאלי, תודה רבה ובשורות טובות, יום טוב. תודה, שרון.